שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי, כאן סטארט נינג'ה, והיום כמו כל יום שבת אנחנו בפינה שנקראת לייב 20, שבה אנחנו בעצם מסתכלים במסגרת זמן היומית, ובודקים את מרחק המניה ממוצע 20, בצורת הנר והווליום של המניה. בלי לסבך יותר מדי, בשביל לקבל תמונת מצב של מה צפן לנו השבוע. אז כמו תמיד אנחנו נתחיל כרגע מהביטקוין, אנחנו עושים סיכום של מה שעשינו בשבוע שעבר, ונעשה אפילו באותו הסרטון, מה צופה לנו בשבוע הבא. אז לביטקוין לא יהיה לנו באמת צפי, הוא סיים פה אם אני לא טועה, יום שישי, סליחה, זה היה פה, יום ראשון, אוקיי? הוא סיים בערך פה את השבוע, לא היה לנו באמת יותר מדי מרחק לממצא 20, והוא גם די תקוע פה, אוקיי? זאת אומרת, הוא לא עשה פה יותר מדי מהאזור הזה, אוקיי? קצת ירד למטה, קצת למעלה, אבל די תקוע פה, אוקיי? אז בואו נמחק את הציורים שיש לי פה, שזה יפריע לנו. כרגע, אני לא רואה פה עדיין איזה שינוי כיוון כלשהו, אתם ממש רואים שהממוצע כמעט מתיישר לגמרי. אני רואה אולי משהו בסגנון הזה, אולי יכול מאוד להיות שאנחנו ככה מנסים לפרוץ ועוד לא מצליחים, או אפילו נעשה איזה משהו כזה. זה כבר נראה שפרצנו, זאת אומרת, התנגדות, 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 ואז פריצה, בדיקת תמיכה. אנחנו עכשיו כביכול בשפלים העולים. בגלל זה, ובגלל שהווליום יחסית גבוה ולא זזנו לאף כיוון, בזמן שהשוק ירד, זאת אומרת זה מראה עוצמה, אז מה שאני חושב גם יש פה את הפטיש הזה, כל השלושה האחרונים הם די פטישים, וזה אני אסמן שנגיע לכיוון האזור הזה. אוקיי, זה מה שאני צופה לביטקוין, אתריום, גם נמחק פה את מה שיש לי. הוא לא ירד השבוע, הוא כן ירד מהנמוך של 11 למרץ, הוא כן נראה פחות חזק מהביטקוין. לא נראה לי שיש לנו פה איזה משהו יותר מדי, עדיין שפלים יורדים. אני ננסה לשים את זה בלוגריתמי. בלוגריתמי זה נראה יותר טוב הקו הזה, וממש בקצה שלו, זאת אומרת, זה יכול מאוד להיות שנקבל פה התנגדות ונרד כלפי מטה, הוא באמת נראה פחות חזק. לא, אני לא רואה פה איזה שינוי כיוון או משהו, אולי הנרות האחרונים ככה באמת נסגרים לקראת סוף הנר, אז רק בגלל זה אני אתן קצת לכיוון האזור הזה. ספיי. עד לספיי שברנו פה את התמיכה שהייתה לנו. אני לא רואה עדיין קונים באופק, זה הווליום באמת, ווליום קריטי. בוא נסתכל בשעתי, גם בשעתי, בשעה האחרונה גם לא נכנסו קונים. אז עד לרגע שאנחנו לא רואים כיוון, שינוי כיוון, גם עם זה שיש לנו שני קאפים למעלה, תסתכלו, אני אמחק רק את זה בעצם, יש לנו בעצם את הגאפ שפה, ואת הגאפ שפה. אוקיי. יש לנו פה גאפים, בסדר? אבל עד לרגע שאנחנו לא רואים פה שינוי כיוון, לא נשנה כיוון, ושימו לב שסגרנו פה גאפ ישן שהיה לנו. כן, סגרנו אותו. כן. אוקיי, אז סגרנו גאפ ישן שהיה לנו, שזה מעודד. זאת אומרת, זה משהו שידענו שיכול לקרות, 80% מהגאפים נסגרים, ניתוח טכני קלאסי, לא צריך להסתבש עם זה יותר מדי. וזהו, כביכול כרגע, לפי איך שזה נראה, אנחנו בדרך לנקודה הזאתי. אני אעשה את זה בצבע צהוב פשוט, שיהיה לנו קצת יותר מובן. פשוט בגלל שאני עוד לא רואה קונים, והווליום עולה.
אבל יכול להיות שנהיה פה באזור, אם אנחנו רואים קונים ביום שני כבר, אז יכול להיות שנגיע לכיוון הגבוה של יום קודם. זאת אומרת, 4% לעלות, או 2% לרדת. כנראה שלא נשאר בכיוון ימינה. RSP, בואו נסתכל גם פה בשעתי. פה בשעתי גם, אבל שימו לב שבשעה האחרונה, פה אומנם עדיין נכנסו במחורים, אבל הוא לא גבוה יותר משעה קודם, שבספיי זה לא נכון. אוקיי? זאת אומרת, בספיי השעה האחרונה הייתה באמת עם הווליום הגבוה ביותר. זה אומר שכן נכנסו סוג של קונים, אבל שימו לב שיש פה פין קטן. עם זאת, את הדיאפ הזה סגרנו, ופתחנו את הדיאפ הזה, ואת הדיאפ הזה. אוקיי. בוא נראה. לא רואה פשוט... אני לא רואה פה איזה שני כיוון. ונרד. לכיוון מטה גם פה 2.5%. QQQ. כאילו, אני רוצה רגע לסייג ולהגיד, המרחק ממוצע 20 הוא לא טריוויאלי, אוקיי? זה משהו באמת חריג, אבל עדיין אני לא רואה שינוי כיוון, אני עדיין לא רואה קונים נכנסים. יותר, שימו לב לפיבוט הזה, שירדנו ממנו, בדרך כלל, לפי הסטרנט, אנחנו מסתכלים על דברים כאלה, ואנחנו יודעים שהולך לבוא לשינוי כיוון. לצורך העניין אותו דבר כמו פה. אוקיי? ידענו שזה הגיע, יצרנו C חדש, ומה קורה אחרי C חדש? broad information. אוקיי? חוזרים חזרה מהשיאים והולכים לשפלים, ואז מהשפלים עולים לשיאים. בסדר? אז אותו דבר גם פה. יצרנו שפל חדש, המטרה שלנו כרגע זה לחכות לשינוי כיוון, ולעשות טרייד ללונג, אוקיי? אבל אנחנו עוד לא רואים את הנר שינוי כיוון הזה, והווליום הוא מאוד מאוד גבוה של מכורים. אז גם פה אני אלך לנקודה הזאת. נעשה את זה ב-yellow. גם פה עוד 2% כלפי מטה. IWM נראה דווקא יותר טוב מה-QQQ ומה-SPY ביחס לנר. נכון שהווליום מאוד מאוד גבוה, אבל תראו את הבדילית. אוקיי? זאת אומרת, הוא הגיע עד לפה וקנו אותו. אוקיי? אז יש לנו פה גאפ למטה. אוקיי, יש לנו פה גאפים. אני רוצה לסמן גאפ. קודם היה לי גאפ אחר. רוצה דווקא אותם. אז גאפ. אפילו גם בלי התמונה. בלי הצירקים. מעולה. רגע נצא רק את זה אפילו. רגע בגלל שאני עוד לא רואה באמת שינוי כיוון, אני כן אומר שאנחנו בדרך למטה, לכיוון האזור של פתח הגאפ הישן הזה, אבל במידה ויכנסו קונים, אז כנראה שנגיע לפחות לפתח הגאפ. ואני אעשה את זה לקרות. יש לנו וויק מגנטי ועכשיו זה. ארק. ארק נראה יותר טוב גם, כמו ה-IWM לצורך הנגדרה נר, נכנסו קונים, לא כמו בספיי וב-UQQ, אבל הווליום די שומר על עצמה, זאת אומרת הוא גבוה, אבל הוא די שומר על עצמה. הגענו לשפל הזה, ובאמת השפל הבא יהיה עד לפה, שזה די הרבה. בשבוע האחרון, דרך אגב, אולי אם לא שמתם לב, אבל בשבוע האחרון, בוא ניקח מפה יום שני, עשינו 10% כבר, אוקיי? וזה בגלל שעלינו 3 ימים וירדנו, זאת אומרת, מהטופ לשפל ירדנו ב-15, לשפל ירדנו בכמעט 20%, אוקיי? 19%, אז ארק
היא מאוד מאוד תנודתית. אתם רואים 6% ביום, זה הממוצע שלה, אז היא יכולה לעשות את זה ביומיים. בסדר? אני כרגע אעשה את זה, כי זה כרגע מה שאני רואה, מבחינת הווליום והנר, למרות המרחק של הממוצע. אוקיי, במידה ורואים קונים, שוב, יכול להיות שכל הדברים האלה לא יקרו, רק בגלל המרחק מהממוצע. זהו, חייבים איזה גומי שמותח אותנו. אז זה ממש יכוון אותנו כלפי מעלה. יכול להיות במידה ויש לנו קונים, אנחנו נעשה איזה סנאפ למעלה ונרד חזרה. בגלל ה-full time continuity שיש לנו במסגרות הגבוהות יותר. אז בוא נראה, דאו ג'ונס, גם לא נראה כל כך טוב, ווליום מאוד מאוד גבוה בחמישי ובשישי, לנקודה הזאת עוד לא הגענו, לזאת עוד לא הגענו. אז אני אסמן את שתי הנקודות האלה כרגע, ואני אלך לנמצא את זה. אולי הסילבר זה הצליח בשבוע שעבר, שבוע לא קל על הסילבר, לעומת הגולד שמחזיק לעומתו, הוא עדיין מהממוצע 20. הסילבר שבר פה את התמיכה שהייתה לו בנקודה הזאת, אוקיי? הוא לא הצליח לעצור פה. יש לנו עוד איזה נקודה שאפשר למתוח עליה. ונסתכל פה על זה. לא הצליח לעצור פה. רגע, בגלל הווליום ובגלל הנר, אני כן אצפה שנגיע לכיוון האזור הזה, שזה לא עוד הרבה בשביל הסילבר, ונשנה כיוון לכיוון פתח הגאפ, והנקודה פה. אוקיי? גם זה וגם זה. נראה לי שבשבוע הוא יכול לעשות. רגע, בוא נראה את הגולד. הגולד נתמך על ממוצע 20. אין לנו ווליום בגולד. בוא נראה אם יש לנו GLD נגיד. אוקיי, אז נפליף את ה-GLD. שיהיה לנו פה. אני אעביר אותי. אולי במקום כאן. אוקיי, אז ה-GLD נתמך על ממוצע 20. ווליום גבוה. אין לנו פה גאפ כל כך ברור. זה גאפצ'יק. ופה יש לנו גאפ. תראו, בגלל שכל השוק כרגע די במחירה, המשקיעים הגדולים, המוסדיים, רוצים ללכת למקומות בטוחים יותר. ותמיד זה היה במקום בטוח לכסף. אז התמיכה הזאת היא מעודדת אותי, גם סגרנו פה גאפצ'יק שהיה. בגלל הסגירת גאפ, הכניסת קונים והתמיכה לממוצע, אני דווקא אגיד שאנחנו עולים כלפי מעלה, לכיוון הדיפ הישן הזה. אז עברנו, USO שזה הדלק, כרגע יש לנו פה תחתית, אוקיי, זה מעניין. ניקח את הצהור פשוט. את זה אני רוצה למחוק. יש לנו פה תחתית שעשינו פירסינג, אוקיי, ממש ירדנו למטה ועלינו למעלה. אז זה כבר יותר מעודד אותי, זאת אומרת, זה מה שהייתי רוצה לראות בעסקאות ללונג. גאפ, שני גאפים למעלה, מרחק ממוצע 20, ווליום גבוה, נכון שזה ווליום שהוא יורד, אבל ווליום כאילו של מוכרים, אבל לדעתי זה משהו שיכול להיות בקלות. מעולה. אם לא לפה, יכול להיות גם יותר גבוה, כן? כי הוא זז 3% ביום, וזה 3% שאני חושב על שבועי. בסדר? אז יכול להיות אפילו גם לסגור את הגאפ.
משהו. אביק סגרנו ל-45, שזה מדהים. מדהים בעיניי. הפעם האחרונה שזה הגיע לאזורים כאלה, כמובן היה ב5 לאוגוסט, שהיה לנו, אני אומר את זה, זה הדיפסיק. זה בקורונה. אוקיי? אז תחשבו כמה פעמים, אם אתם באמת חושבים שכל העניין של המכס והדברים האלה יכול להשפיע כמו זה שהשוק נסגר לגמרי, כאילו כל העולם נסגר. אני לא חושב. אני חושב שאנחנו נחזור מהר לעליות, אולי פשוט לא השבוע. אוקיי? אז נמשיך הלאה. גרני, ואני מחק פה גם את הכל. אני פשוט לא, אין לי מספיק בסיס אז להגיד לו לאן. US Treasury. עד אחרי 10 שנים, תראו שיש פה נר פטיש עם גאפ למעלה. אוקיי? אני לא טוען להם הרבה גאפים ל-US Treasury. לא בכלל שראיתי, אולי פה היה גאפ וסגרנו אותו, פה היה גאפ וסגרנו אותו, פה היה גאפ וסגרנו אותו. אוקיי, אז אתם מבינים שאפילו רק בהתבוננות הראשונה שלנו בגרף, אנחנו לא רואים את העניין של גאפים שהם לא נסגרים. אז שהאג"ח חולה, כנראה השוק ימשיך וירד. זה נר פטיש, יצרנו, כאילו, עשינו בעצם נמוך חדש, אוקיי? נמוך חדש מפה, אז זה כרגע מה שאני רואה. כאילו אפשר לקחת את זה לנקודה הזאתי, אוקיי? ברודינג פורמיישן קלאסי, אני אומר שאנחנו נסגור את הגאפ הזה, וזה מה שיגרום בעצם לירידות, להמשך ירידות של השוק. כשחלה, תל אביב 125 ניתוח שלא הצליח, פתחנו בגאפ דאון פה, נר דוג'י. נר דוג'י, ויצרנו שפל חדש, אוקיי? נר דוג'י, מרחק ממוצע 20, אני רואה שזה נר בלייב, זאת אומרת, זה ממש היום נפתח. אז אנחנו נלך כלפי מעלה לסגור את הגאפ. 2%, כמעט 3% שבועי, דיקסי זה הדולר. רואים פה מה שלא עושה כלום, הוא די נשאר בממוצע שלו, 102 זה מאוד טוב לנו. דולר זול זה טוב לחברות טכנולוגיה. אני מניח שזה גם, זה לא נראה שזה בלייב, אז כנראה באמת הוא רצה שנסחרת, למרות שאני לא רואה פה ווליום. יש פה בול שרמי, יצרנו פה שפל חדש, אבל פה יצרנו אותו לפני כמה שבועות. פשוט לא מרגיש לי חזק מדי. רק בגלל הנר האחרון, אין לי פה ווליום פשוט, והמרחק לממוצע אני פשוט אגיד שאנחנו נעלה לכיוון הממוצע, נגיד לאזור, אני אעשה כבר עד לאזור הזה. כן, יש לנו פה כמה התנגדויות, אתם רואים, יש לנו פה נקודה, ופה נקודה, ופה נקודה. בסדר, ואני אעשה לכיוון האזור הזה. אויל קרוד, כמו עם ה-USO, רק את זה פשוט מעט גז, ניתוח שהצליח. אוקיי, יש לנו פה נר פטיש ביום שישי, לא, ביום חמישי. ביום חמישי כנראה ראיתי את הנר פטיש הזה, ואמרתי שאנחנו מגיע לפה, ובאמת הגענו לזה יום שני ישר, שיהיה לנו כיוון, עלינו חזרה למעלה, ושיהיה לנו כיוון כלפי מטה. זאת אומרת, זה ניתוח שהצליח, וזה כרגע נראה שלא כבשנו את הממוצע 20, קיבלנו בו התנגדות אפילו כמה פעמים, בפעם הזאת, אם אני לא טועה, גם סגרנו מעליו, כן, סגרנו מעליו ממש בחמישית, לא בחמישית, 0.005, סגרנו מעליו, אז שימו לב לזה. נראה שאנחנו בדרך למטה, בענת גז, לפחות לכיוון האזור הזה, אם לא יותר. כן, אני גם מסיים את הנקודות שאני רואה, זה הנקודה והנקודה, שימו לב גם לווליום. שימו לב כמה מניות מתחת לממוצע ה-200 שלהם, וכמה מניות מתחת לממוצע ה-50, אוקיי?
זה מרשים לראות את זה, זאת אומרת 11% מתוך 500 חברות מעל ממוצע ה-15, מעל ממוצע ה-50 ימים, אוקיי? ותראו, כמה פעמים בהיסטוריה הגענו לנקודה הזאת, זה בקוביד, הגענו פה באזור יוני 22, אוקטובר 22, אוקטובר 23 ואוקטובר 23, אוקיי? ותסתכלו, תצליבו את זה בגרף שלכם עם הספיי, ותראו מה קרה ישר כשהגענו לאזורים האלה. בסדר? זה מעודד, זאת אומרת, מבחינת מי שדואג לפורטפוליו שלו ולאדום. TOPT, גם פה אני לא רואה תבדל יחסית חדשה, אני פשוט לא רואה פה שינוי כיוון עדיין. מגס, גם בווליום עולה, נרשל מוכרים, אני חושב שיכול מאוד להיות שנגיע לכיוון האזורים האלו. אני אעשה משהו כזה, ואני אקח, מפה אני אשאיל את מה? מעולה. הגאפים למעלה מעודדים אותי, אוקיי? זאת אומרת, זה לא שלא חשבתי שאנחנו לא מגיע, שלא נגיע נעלה חזרה, בסדר? פשוט מעודד לראות את זה. אפל, הניתוח הצליח. אבל גם באפל אנחנו עוד לא רואים שינוי כיוון, ויש לנו פה גאפ למטה וגם גאפים למעלה. אז בואו נסדן. אני חושב שאצל אפל יכול מאוד להיות שנגיע לכיוון האזורים האלה, ועוד את זה 4% למטה, שזה גם מה שימשוך את השוק עוד כלפי מטה, אבל ברגע שאני רואה שינוי כיוון, יכולה להפציץ פה. זאת אומרת, יש לנו מרחק מאוד מאוד גבוה מהממוצע, מאוד מאוד גדול. אוקיי? יצרנו שפל חדש מנקודת פיבוט הזאתי, וכמובן מכל הנקודות האלה. בסדר? אז פשוט שימו לב לזה. במידה אנחנו נכנסים לתוך הגאפ הזה, יכול מאוד להיות אפילו שנגיע לנקודה הזאתי, ומפה נשנה כיוון. כי פה יש לנו באמת בסיס יחסית חזק. כל האזור הזה, כל התמיכה הזאתי, הברודמינג הזה, יכול להיות דבר כזה. אני אסתכל לכם. בסדר? אז יצרנו שפל חדש, ואז נעלה כלפי מעלה. אני יכול מאוד להיות אפילו שנעצור פה, לפני הגאפ. בסדר? אבל לדעתי דווקא יותר כדי שנגיע לגאפ הזה, ונעשה עליו אמזון. אמזון נראית יותר טוב מהשאר, עם גאפ אחד למעלה ולא שניים. שימו לב שהיא התחילה פה, היא עלתה כל הדרך לסגור את הגאפ שהיא יצרה, ועברה חזרה למטה. אוקיי? שזה משהו מאוד מאוד מעניין. אמזון נראית יותר טוב מהשאר, אז אני אעשה פשוט שהיא תגיע לכיוון פתח הגאפ. היא מניה יותר מבוססת. היא יכולה לעשות את זה, זאת אומרת, התנועה הימית שלה היא באזור 4.5, היא יכולה לעשות את זה כאן, אז בו הניתוח לא הצליח. עם זאת, יש לנו פה דוג'י, ולנעתי גם קו מגמה שנשבר. בוא נראה, כן, זה וזה, זה וזה. אז לנקודה הזאת הגענו, בסדר, לפה, מנדל, הופ. בוא נראה את זה בלוגריתמים. אז פה יש לנו את זה בפריצת שווא. יש לנו פה פעמיים, 3, 4, 5 ו6. כי אם נסתכל על זה בקטע של
זה סגרנו מעט, אוקיי? אז דווקא אמבו נראית טוב, זאת אומרת, היא באמת נקטשה בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, אבל היא נראית יותר טוב מהשאר, אני אעשה שהיא תגיע לכיוון פתח הדיה. באזורים האלו, ויש לה גם פה גב, דרך אגב. גבצ'יק. גוגל לא נראית טוב, שבוע בדתלה עולה שהייתה לה, מזה כמה חודשים. היא גם שבוע פה את ההתנגדות, ונכנסה לתוך הגב הזה, גב ישן. יכול מאוד להיות שהיא, אני אומר שהיא תסגור את הגב, והיא תגיע אפילו לכיוון ההתנגדות הזאת. שכרגע הפכה לתמיכה בעצם. שתהפוך לתמיכה. אוקיי? אז זה כיוון מה שאני רואה לגוגל. מטא, לא במצב טוב האמת, אבל יש לנו פה דאוג'י, מרחק הממוצע 20, וווליום גבוה, זאת אומרת שיש עניין במניה, אני אגיד שהיא תגיע לכיוון פתח הגב. גב. גב. שימו לב גם פה, שלא ירדנו בהרבה, אוקיי? לא ירדנו בהרבה פה, שזה מאוד, זאת אומרת, זו תמיכה שהחזיקה, בסדר? במידה אנחנו רואים קונים, אפשר להיכנס, לדעתי יכול להיות מאוד מאוד מעניין. שימו לב דרך אגב למטה בחודשי, אני רוצה את זה לעשות שלא יראו אותו בחודשי ובשבועי. גם את זה אני רוצה. שימו לב למטה ברבעוני, יש לה פיבוט משינגן, והיא כרגע in force, אוקיי? אז יכול להיות שלרגע אנחנו נקבל פה איזה באונס כלפי מעלה, אוקיי? אנחנו נקבל פה איזה באונס כלפי מעלה, אבל בפועל, כל עוד היא מתחת לפה, כל עוד היא מתחת לפה, אתם רואים, זה גם בדיוק הנקודה שבה אנחנו כנראה נקבל את השינוי כיוון. אוקיי? את ההמשכיות כלפי מטה בעצם, אנחנו כרגע נעלה השבוע, וכל עוד אנחנו מתחת לקו הצהוב הזה, אנחנו כנראה נמשיך כלפי מטה. בסדר? למטה יש הרבה לאן לרדת. בסדר? יש לה לא מעט. בסדר? אנחנו ב-504, יש לה לא מעט לרדת, אז תהיו זהירים מפה. בסדר? נמשיך הלאה. מייקרוסופט גם לא נראה טוב, זה נראה שהיא דווקא מתחילה להתאושש קצת, אבל לא. לא. בעייתי מייקרוסופט. יש לנו פה נקודה ופה נקודה. את כל הנקודות האלה היא כבר שברה. ואני כרגע לא רואה פה איזה שינוי כיוון אצל מייקרוסופט. ואנחנו כנראה נרד כלפי מטה לכיוון רגע, למה אני לא רואה? אוקיי. כי לא ראיתי את אז נעבור לכיוון פה, לפה. אוקיי. לפחות לכיוון התמיכה האחרונה, קרובה ביותר בעצם. נטפליקס, הניתוח הצליח. וגם פה אנחנו לא רואים שינוי כיוון ביום האחרון. שימו לב שבארבעה ימי מסחר הראשונים של השבוע השני, שלישי, רביעי, חמישי, היא התחילה במחיר מסוים ועלתה. התחילה ועלתה, וביום שישי באמת היא קיבלה את השינוי כיוון, כמו כל השוק, אבל היא נתמכה פה ממש בקטנה, היא ירדה מתחת, כשזה כן מראה על עוצמה. בואו נקראת את זה, זה הצליח. אם לא נקבל פה כניסה של קונים, אז כנראה שאנחנו מגיעים כלפי מטה, כי יש לנו פה נר מוכרים די רציני, אין לנו ווליום מעל הראש, אין לנו גאפ מעל הראש, אז כרגע זה הניתוח שאני עושה לנטפליקס. NVIDIA, גם לא נראה במצב יותר מדי,
עם זאת, לאנווידיה יש פה תמיכה יותר קרובה לשאר, וגאפ פה למטה. אני לא רגע שלא נראה שינוי כיוון, זה יהיה לנו מאוד מאוד בעייתי. אני אעשה שנגיע לכיוון תמיכה הזאתי, אוקיי? בואו נראה מבחינת פיבו, אם אפשר למשוך פה מאיפשהו. נתפור פה. אוקיי. ולי זה יכול להיות מעניין. זאת אומרת, 750, ואנחנו בדרך ל-61. זה יכול להיות. וה-61 הזה מסתדר לי כי הוא די קרוב לסגירת הגאפ. זה יכול להיות. כרגע זה מה שאני רואה, אני פשוט לא רואה פה עדיין קונים. טסלה נראית יותר טוב משאר הטכנולוגיה, משאר המגניפיסנט 7. אם זאת נראה שהם מוכרים ולא קובעת את הממוצע של ה-20, ווליום עולה, היא נראה שהוא יורדת כלפי מטה, לכיוון האזור הזה. אז זה נוגע, אז נסמן את זה בצבע צהוב, ואת האזור מעולה לנדה. נמשיך הלאה, SMH, תעודת סל של הסקטור של השבבים. נמחק פה את הכל שלא יפריע לנו. תקשיבו, זה נראה ממש כאילו סכין נופלת, אוקיי? כרגע עוד אין לנו שינוי כיוון, וראינו פה כמה גאפים ישנים, את הגאפ הזה, נשאר לנו פה עוד אחד. את הגאפ הזה, ואת הגאפ הזה. אוקיי, שדי נתמכנו עליו האמת, אם לא ייכנסו קונים אנחנו כנראה גם נסדור אותו, וכרגע זה מה שאני רואה פשוט, אני לא רואה את קונים. ASML, מפקד הסמל, סגרנו פה גאפ, שזה מעודד. גאפ פה. זה נראה לי נכנסתי ל3 פעמים. סגרנו פה גאפ שזה נראה טוב. עכשיו אני נוצא 20 ווליום גבוה, אני דווקא אלך על זה שסגרנו את הגאפ, ואני אלך לפתיחת הגאפ הזה. אז תסתכלו, גם פה יש לנו כן, יש לנו גם פה את התחתית הזאת. אוקיי? זה דווקא מעודד אותי, גאפ. זה גאפ. יש לנו פה הרבה גאפים, כן? יותר גם זה גאפ. זה 1. זה 2. לא. יש לנו לא מעט גאפים שימשכו את ASML כלפי מעלה. כרגע זה מה שאני רואה, עוד לא נכנסו באמת קונים, בסדר? אולי רק בשעה האחרונה, אבל מתי? גם בדיוק. גם בדיוק. אני יודע שזה לחוץ. אוקיי, בגלל סגירת הגאפ, אני דווקא אלך לכיוון מעלה. AMD לא הגיע ליעד, הם שאיפה פשוט לרדת. שימו לב של-AMD בשנתי יש תבנית דובית, אוקיי, 1, 2, 2. כל עוד אנחנו מתחת לנר הזה, אנחנו כנראה נמשיך ונרד, אוקיי? פה הגענו לנר הזה, בעצם ירדנו כלפי מטה, ואנחנו כרגע in focus, מה שנקרא. הצפר הוא להגיע לכיוון האזור ה-60, אם אני זוכר נכון. 60 עגולות. זה היעד, אם לא יותר, כמובן. אז שימו לב של AMD, יש עוד כמה תמיכות בדרך, נקודות האלה. נעשה את זה בקטע כזה. כרגע פשוט לא רואה שינוי כיוון אצל AMD, ואני אלך בנקודה הזאת. אינטל,
ניתוח הצליח, עם ליל בונטן, המנכ"ל החדש. אמרנו שהגאפ הזה ייסגר, זה היה די צפוי. נראה, אנחנו רואים פה איזה משהו כרגע מוכרים, למרות שיום חמישי היו לא קונים דרך אגב. זאת אומרת, יותר חזקה ממה שהיה השוק. הגאפ פה נסגר, הווליום יורד. אני דווקא ילך עם אינטל ללוג. בכיוון האזורים האלו, זה התמיכה שפה. שבאיזה נסלחה התנגדות. והגאפ הישן שהיה פה. כן, זה נראה לי מה שאני עושה עם אינטל. קוואלקום, גם לא נראה לי שזה סדר שנתי. כן. 2, כן, זה פצע נכון, כן. אז 2 דובי, כל עוד אנחנו מתחת. כל עוד אנחנו מתחת לנר הזה. ובדיוק ביום האחרון אנחנו נהיינו אינפורס בטרייד השנתי. אוקיי, אז זה עדיין לא אומר שום דבר, כי כל עוד אנחנו נעלה מעליו, הטרייד כבר לא פרקטי, אוקיי? אנחנו חייבים להיות אינפורס. אז כרגע אני פשוט לא רואה עדיין מוכרים, אז זה בעייתי בשביל קוואלקום. יש לנו פה גאפ, שעוד לא הגענו אליו. אז אני דווקא צופה שנמשיך ונגיע אליו. יש לנו גאפ מתחת. צפי לסגור את הגאפ, זה לא משהו שאמור להיות לא קשה מדי. SMCI, נראה מאוד מאוד תנודתית. שימו לב, אני פודר פטיש, לאחר רק מסגירת גאפ. אבל נתקוד הגאפ הזה, גאפ של כמה סנטים, סגרנו אותו ושינינו כיוון כלפי מעלה. ויצרנו 2 גאפים חדשים. אוקיי, אז די ברור מה אנחנו הולכים לעשות בשבוע הקרוב. ממוצע רחוק, נר שינוי כיוון, ווליום גבוה, גאפים מעל הראש, דווקא נראה לכיוון סגירת גאפ אחד, ואפילו הגעה ליעד, לגאפ השני. TSM, Taiwan Semiconductors, בצ'יפו אני לא רואה כל כך שינוי כיוון. אני לא רוצה להוריד אותו יותר מדי, אבל כנראה שזה מה שאני אעשה. לכיוון הגאפ הישן שפה. בסדר, המרחק הנמצא יכול להמשיך ולהתרחק, אוקיי? יכול להיות שיקבל איזה עלייה בתחילת שבוע, ואז המשך ירידות. בסדר, אבל זה מה שאני צופה, בגלל הנר, בגלל הווליום, ובגלל שאני לא רואה שינוי כיוון. דווקא כנראה טוב, היה לנו פה פסטית שהיא שמרה עליה, היא כן אומנם עשתה פירסינג מה שנקרא, אבל היא עדיין שמרה עליה, אבל היא לא נראית כל כך טוב, אוקיי? תשימו לב שהעליות שלה באמת הדרגתיות, והירידות חדות. עליות הדרגתיות, ירידות חדות. היא לא נראית כל כך טוב, זאת אומרת, אתם רואים גם את נקרא מלבן דרוויס, שהיא תקועה בו. היא פשוט תקועה בו כבר כמה זמן משנה, אוקיי? אפילו טיפה יותר משנה, היא תקועה בו. בסדר, כל עוד היא מתחת לקו הצהוב, ל-85-61, כנראה שהיא תסגור פה את הגאפ. בסדר, אז להיות זהירים איתה, יש לה גאפים מעל הראש גם, שזה כן מעודד. כל עוד נכנסים קונים, זה יכול להיות נחמד מאוד. זהו, לפעמים.